אנחנו הזמנו את הלל הקוסם ליום הולדת של ינאי ועוד כמה חברים, והוא עשה לנו הזמנה דיגיטלית בשביל כל ילדי הגן שכולם נורא התלהבו ממנה, וגם היה לו קבוצה של חייזרים, והקבוצה הירוקה שזה היה ילדי היום הולדת ניצחה. נכון, וילדי הגן היו פה בשעתיים ביום הולדת, נהנו מאוד, היו מרותקים לאש, לג'אגלינג, לכל הדברים. רגע, איתי, ומאוד נהנינו, תודה רבה, ממליצים בחום.